עיריית תל אביב שהחליטה היום להגביל תפילות המוניות בשטח הציבורי. למה? למה לעשות לי את זה, דני? אתה גורם לי להוציא שוב סרטון שאני חולק עליך? שאני חושב שכל מה שאתה אומר מוטעה מהיסוד? סתם, סתם, סתם. קבל שינוי מרענן. אני רוצה להסכים איתך. כן, להסכים איתך. לפחות עם העיקרון אותו אמרת בסרטון. אבל לפני זה, אני חייב לתקן אותך על חלק מהעובדות שהצגת. עד לקורונה לא היו תפילות המוניות במרחב הציבורי בתל אביב. לא נכון. כבר הרבה שנים יש תפילות המוניות ביום כיפור במרחב הציבורי. כן, גם בתל אביב. אתה רואה את הכתבה הזו? זה מ-2008. אני למשל מכיר אישית את מיזם בית הכנסת הפתוח של חב"ד, שמיועד עבור אנשים שלא רגילים לבוא כל השנה לבית הכנסת, וזה מתקיים במרחב הציבורי בכל הארץ, גם בתל אביב. זה נכון שבתקופת קורונה התופעה הזו גדלה הרבה יותר, אבל זה קיים כבר הרבה שנים. שנה שעברה השתלטו על העסק ארגונים רציניים יותר, שהפכו את זה לאירוע המוני וממוסד. לא נכון. האמת היא ששנה שעברה לא קרה בעצם כלום. לפחות לא שום דבר חדש שהוביל לכאורה למהומות. הנה כאן פוסט שנה לפני שעיריית תל אביב העלתה בעצמה במוצאי הכיפור מאותו מקום ואותה תפילה שאורגנה על ידי אותו ארגון שאתה טוען שארגנה תפילה לראשונה השנה שעברה. אתם יודעים מה כן קרה השנה שעברה? הרפורמה המשפטית או ההפיכה המשטרית, תלוי איך תקראו לה. זהו, ומישהו החליט שזה נכון במסגרת המאבק ללכת להפגין נגד תפילות ביום כיפור. תושבי תל אביב נשאלו בין השאר מה הם חושבים על תפילות במרחב הציבורי, ותושבי תל אביב הצביעו נגד. שוב, לא נכון. אתה יודע כמוני שזה בדיוק ההבדל בדמוקרטיה ישירה לדמוקרטיה ייצוגית. הם בוחרים נציגים. לא הצביעו במשאל שנערך בין תושבי תל אביב האם לאפשר תפילה במרחב הציבורי או לא. אם היה משאל כזה, אגב, תרשה להאמר שרוב תושבי תל אביב היו מצביעים בעד לאפשר את התפילות במרחב הציבורי. למה? כי אני חושב שלרוב זה לא מפריע, ואני חושב גם שהמפסידים העיקריים בביטול התפילות האלו הם דווקא תושבי תל אביב, שהם אלו שנהנו מהתפילות האלו, ודווקא שם הם הרגישו בנוח. בכל מקרה, בטוח שרוב תושבי תל אביב לא הצביעו נגד, והנושא הזה, אם בכלל, היה בשוליים של מערכת הבחירות המקומית. עד כאן הביקורת שלי על העובדות, וגם על ההצגה המגמתית שלהם, כמו כאן למשל. לא מוכנה שייעשה בצורה המונית על ידי ארגונים מיסיונריים. וכעת, לחלק שלשמו התכנסנו. הנה מה שאני מסכים איתך. אני מסכים איתך על העיקרון שצריך פשרה שתאפשר את התפילות גם במרחב הציבורי, בלי לרמוס אף אחד. אני יכול לחלוק איתך על הפרטים, כמו למשל שאם יקיימו את זה בכיכר דיזנגוף או הבימה, רמסנו פה מישהו וכבר לא יהיה מקום. אני חושב שעם קצת רצון טוב, יהיה מקום לכולם. והאמת היא שככה זה היה תמיד בתפילות שם. והרבה אנשים שרצו להצטרף לתפילה ולא רצו להיות בהפרדה, עמדו מסביב והיה מקום לכולם. הכל היה בסדר. וחוץ מזה, מרחב ציבורי נקרא כך בין השאר בעיניי, משום שהוא שייך לכל הציבורים. ואם יש ציבור מסוים שרוצה אירוע מסוים, לזמן מסוים, אנחנו נאפשר את זה גם אם יש מגבלה על חופש הפרט שלי. ואם מדובר בהפגנה שמגבילה את חופש התנועה שלי, או תפילה בהפרדה מגדרית. אתם יודעים איפה מתקיים אירוע כזה בכל שנה? כיכר מאוד מרכזית, לא בארץ, בעולם, הטיים סקוויר. תראו בעצמכם. עשיתי בעבר סרטון מפורט של דעתי על המרחב הציבורי, אתם מוזמנים לצפות פה, אני אצב אותו כאן בתיאור. אבל זו כבר מחלוקת על פרטים. אם יש מקום בכיכר לעוד אנשים, או שאין מקום, את המחלוקת הזו אפשר ורצוי ללבן בשטח, ושום מקום לא קדוש. העיקר זה שיהיה מקום לכל הציבורים במרחב הציבור. מה שהכי חשוב, זה שאנחנו מסכימים על העיקרון, על הקריאה לפשרה, ובעיקר על הרצון לחיות פה יחד במרחב הציבורי. גם אם אנחנו לא מסכימים על הכל. והקריאה הזו חשובה במיוחד בימים אלו, ימי תשעת הימים, ימים שאנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש השני, שנחרב בגלל שנאת חינם. ולכן הקריאה שלך לפשרה, ואני מוסיף גם לאחדות ולאהבת חינם, היא חשובה במיוחד בימים האלו. ועל זה אני רוצה לומר לך, דני, שכוח.